שם שלי עליזה. עליזה מה? עליזה קיקיאן. נכון. ובאיזה שנה נולדת? 1935, בחודש אפריל. ובת כמה את היום? היום, אני חושבת, תעשי חשבון. 80 ו... משהו כזה, 88? ברוך השם. כן, 88. טוב, אני אגיד לך, מותר לדבר? כי אז שאנחנו היינו נולדים, לא תקף היו נותנים את התעודת לידה וזה. היה יכול להיות 10 אחורה ויכתבו 10 קדימה, 10 שנים. עד שהסתדרו וראו שלא בסדר וזה, אז יצאו דרכי. ומאיזה מדינה ומאיזה עיר ענית? אני מאספהאן. באיראן. באיראן, אספהאן. אספהאן. אספהאני, כן. ובאיזה שנה עלית לארץ ישראל? בשנת 51. ובת כמה היית אז אם כך? בחודש, הייתי 17. מה השמות של ההורים שלך? שם של אמא שלי מרים, ושל אבא שלי רבי. רבי. רבי? ובמה הם עסקו באיראן? במה הם עבדו? עבודות לא מקצועיות. אבא שלי היה מעבד חוטים לשטיחים. זה החוטים השטיח הזה. זה מפרס השטיח? מפרס. את החוטים שלו אבא שלי איבד. מה, של השטיח הזה שאנחנו יושבים עליו? כן, כן. מה את אומרת? כן. שמעת? יש לי גם של קשן. מעניין. אז הוא היה עושה את החוטים? הוא עושה את החוטים, היו מביאים את החוטים הדקים, הוא היה נותן לפועלות שיעבדו את זה, אחר כך יקרו לעשות ככה, היה הרבה עבודה עד שיגיע לשטיח. היה לו ממש מפעל או... לא, לא היה מפעל, היה פועל, היה לוקח את החוטים. של עסק שלו? לא, היינו עניים, היינו 7 ילדים. ואיפה את בין האחים? ראשונה, שנייה? איפה? אני רביעית. רביעית. ובמה אמא עבדה? אמא, היה כותנה, את הכותנה היו כותבים בעצים ככה, מהגינה כותבים, והיו מביאים, אנשים היו הולכים צריכים להוציא מבתוך העלים שלהם, להוציא בזקנים, תמיד כל הציפורניים שלהם היה פצוע וזה, בשביל כל יום, מהבוקר עד הערב, היו לוקחים אולי 3-4 שקל, לירות. וזאת ממש עבודה. ריאל. פעין ריאל. והייתה עובדת בבית, הם היו מקבלות בבית ועושות את זה? לא. היו מקומות שהיו הולכים יושבים ועושים. לא היה, למשל היו לוקחים את הילדים, כמו שאני. היא הייתה לוקחת אותי להסתובב שמה עם הילדים של האחרים, שהם יכולים להרוויח את הכמה גרושים. אתם גם עבדתם קצת, כתבתם? לא, היינו קטנים, במקום ללכת לגן ילדים, היו לוקחים אותנו איתה. הבנתי. כן, אישה נוצריה, לא הייתה לה ילדים. כל יום היה לה מביאה לי ממתקים. אז ביקשה מאמא שלי, בשביל מה לך הילדה הזאת? אצלך. תביא אותה, אני אגדל אותה. בשביל שאת תקחי אותה הביתה, זה היה מרחק. להרים אותי, לא היו עגלות. להרים אותו בידיים, ללכת, ילדה בת 2-3. ככה זה היה מרחק. היא אומרת לו, ההורים שלה מתו מהרב, בשנת הרב. ואת הילדים שלי אני לא נותנת. ברור. יפה. וסבים, סבתות? לא ראיתי. אנחנו לא ראינו סבא, סבתא. דודים, דודות? לא. אמא שלי הייתה יתומה,
ואבא שלי היה יתום, אז קהילה אמרו, תראי, אתם יתומים. הם סידרו להם, התחתנו. כן. התחתנו והביאו אותנו ילדים. אחותי הגדולה, אנחנו היינו 5 אחיות. עכשיו נשארנו 2. אחת נפטרה שנה שעברה ו2 נפטרו לפני שנה. אני נשארתי אחותי הגדולה. אחותי הגדולה היא גרה בכפר סבא, יש לה את השם של סבתא שלי רבקה. קראו לאמא שלי מרים, ולסבתא שלי רבקה. יש גם 2 אחים, נכון? כן, יש לי 2 אחים, שמעון וברוך. וכולם עלו לישראל? כולם פה. כן. הם באו אחר כך, הם באו בשנת ה-70. ההורים, אבל אני ואחותי, הם באו ב-48 ואני באתי ב-51. התחתנתי ככה ובאתי. התחתנת איפה? בספרד? לא, בטהרן. אחותי הייתה לטהרן, אני רציתי לבוא לישראל. ההורים לא היו מסכימים לבוא לבד, שנלך לקיבוץ, פה, שם. אז מצאתי את המזל שלי, התחתנתי. הלכנו למחנה פליטים, גם הוא היה רוצה. היה צריך להתגייס, הוא 2 יותר גדול ממני היה. היה רוצה ללכת לצבא, הוא לא רצה ללכת לצבא, היה לי מאוד קשה. באיראן? בספרד. גם הוא בספרד. איך הוא הצליח להשתחרר מהצבא? בבקשה? איך הוא הצליח להשתחרר מהצבא? כי הוא ברח. מאספהאן ברח לטהרן. איתך? את כבר הכרתם קודם? לא, לבד. כל אחד בא לבד, אף אחד לא יודע מי השני. אז מזל ככה היה שאחותי הייתה גרה בטהרן, קומה שנייה, ודודה שלו היה גר למטה, אז אני באתי ללכת. אחותו הייתה ב-48 בארץ, הוא אמר אם יעקב רוצה לבוא לארץ, שיתחתן ולבוא. אז דיברו פה, שם, אמהות היו חברות, לא היה בעיות. אז היא אמרה, אם אני התחתן רק עם הבחורה הזה, ראיתי בחורה עלתה במדרגות. אז בשבת אח שלו בא. אח שלו בא, זה את בת של מרים? אמרתי, כן. הוא אומר, מה אנחנו צריכים לשאול? ביום שני הלך הביא את הבת, בחמישי התחתנו. אחרי שהוא בא נכנסנו למחנה פליטים. מחנה פליטים בטהרן. תכף נגיע גם איך בכלל עברת מספרד לטהרן, אבל בואו נחזור קצת אחורה. קודם כל, לבית שבו את גדלת. בספרד. את זוכרת את הבית, את השכונה? כן. איזה בית היה לכם? היה לנו בית גדול. בית מאוד גדול. היה כמה שכנים. אסתר, סיביה, אנחנו, מרים, חנו, שרה-היא, זה עוד אחד שרה, חורשי דהז'י, סיביה, 9. אז זה בניין גדול. לא בניין. הבית היה כזה עגול, בית וחדרים, חדרים אחד בתוך השני. וכמה חדרים למשפחה שלכם? אנחנו ילדנו 2 חדרים, אבל החדרים הם עמוקים. מה היו יושנים? הבנות יושנות כמה על הרצפה על השטיח. היו שמחים, כל הבנות היו יושנים יחד, הילדים הקטנים גם יושבים, היו בנים, אצל אבא, וזה, רק יש דברים שכאילו לא נעים לספר. רק היינו רואים כל כמה זמן אמא יושנת לבד, אבא יושן לבד. אז לא היינו מתפלאים למה מה, הם רבו, הם זה, עד שגיל מסוים שהבנו את זה. את מבינה? אז הם היו דתיים.
מאוד. אמא שלי בארץ, איזה 10 שנים לא אכלה את העוף של השחיטה של פה. למה פה לא בודקים? שם היו בודקים כנפיים, רגליים. דבר אחד אני רוצה להגיד לך, שהיה מגיע פסח, צריך להגיע לפסח, אמא שלי הייתה קונה עופות ומגדלת בבית שלא יאכלו חמץ, שהם מטילים ביצים וזה, והעוף בשביל זה. טוב, עכשיו קנו עוף וגדלו וזה, היא באה לנקות, מנקים את העוף, פתחה את הבטן, בקורקובן שלו היה לא יודעת מסמר, לא יודעת מה, תרנגולות אוכלים כל מיני דברים, היה משהו שכמו מאחת, או לא יודעת מה. אמא שלי לא אכלה, היא אמרה לו בשילת, אבא שלי היה פחות. הוא אמר, טוב, תבשלי, אחרי 6 כמה חודשים שגידלת את העוף בשביל הקורקובן, תזרקי. הוא אומר, כן, אסור. או אם כנף היה קצת שחור, היא לא הייתה אוכלת, אז אבא שלי ואנחנו היינו אוכלים. אז אבא שלך אבל היה בכל זאת דתי? כן. אבל האמא הייתה יותר דתייה? אמא שלי הייתה יותר. בואו נגיד שעשיתם שבת, קידוש, הכל היה, את זוכרת מאכלים מיוחדים בשבת? כן, היה בשבת, היה, יותר היינו אוכלים קטניות, ירקות. תמיד הפנים שלה, זה היו, עד היום אני לא שמה בפנים כלום. היינו אדומים. ידי כל הזמן. למה הייתם אדומים? מה? הייתם אדומים? כן. מה זאת אומרת? כי היינו אוכל טבעי. אוכל טבעי. בעצם... גזר, הכל בעונה היינו קונים, הכל היה טבעי. קטניות, הכל. רק בשבת היינו אוכלים אורס. היינו אוכלים עוף ממולא, היינו אוכלים קטניות חמין. איך קוראים למאכלים האלה? איזה שמות מיוחדים? יש להם בפרסית? יש. אבגושט. מה זה אבגושט? מרק. מה? מרק. חלים, אוכל עם חיטה. ממולאים, בשר, חתיכות, היו קונים ממלאים. ברבסני. יום אומרים, הדברים האלה. ואמא שלך הייתה מכינה את הכל וגם את למדת? כן, גם אני עד היום אני עושה. בשביל שבעלי היה בחיים. היה עושה, רק היה אוהב את האוכל, כי שנינו היינו באותו עדה. אבל הייתי עושה גם מתאים לילדים, וגם למשל תפוחי אדמה ילדים אהבו. אני ובעלי עד היום, אני ובעלי. עד היום אני לא אוהבת תפוחי אדמה, כי לא היינו אוכלים תפוחי אדמה. למה לא אכלתם תפוחי אדמה? היה כל כך טעים, לא היינו אוכלים, היינו אומרים של סבלים, של יותר עניים. מי שלא היה לו מה לאכול היה אוכל תפוחי אדמה. זה היה הכי זול. כן. תגידי, ובשר הייתם אוכלים רק בשבת או גם ביום חול? לא, היינו אוכלים כל יום. כל יום. קצת, אבל בדברים שונים. ובאיזה שפה דיברתם בבית? השפה הספרדית. אספהנית? מה זה? פיה בורו. זה פרסית רגילה או? לא, פיה בורו זה פרסית רגילה. פיה בורו, בוא ולך, זה בשפה פרסית. אבל בשפה שלנו, בשפה בו בשה, הייתי אומרת לך לבואי פה, בויון. אבל כשבאנו לטהרן כבר התחלנו לדבר פרסי. אבל בעברית היה לכם משהו מיוחד גם בעברית בבית שדיברתם? לא, אבא ושכנים היו יושבים, קוראים תורה כל אחד, ולנו היה מסבירים. היו מסבירים לנו כמו שמה שהיום קורה,
היום קרה המלחמה הזו, אני שמעתי את זה מאבא, והוא אמר טוב למישהו שחי ורואה, ואוי טוב במי שמת ולא רואה את הימים האלה, כמו שהיום קרה הימים האלה. גם כתוב בתהילים. על המלחמה שיהיה. ובבית אמא גם ידעה קצת לדבר עברית? אמא? כן. לא. לא, אף אחד לא יודע. אני זוכרת שהיה לנו חנות מאפה שמאפים לחם. מאפייה, בעל החנות היה מדבר עם אבא שלי בעברית. ואת הבנת? לא. אתם הייתם הולכים לבית ספר? לא. באף גיל? לא. הולכים, אבל לא היה בית ספר. מה זאת אומרת? היה בית ספר אחד, קוראים אליאנס, כן. וזה היה רחוק מדי. ולא היה אפשרות, ולא היה נסיעות, עד שמגיעים ברגל לבית ספר כבר צהריים היה. לא היה ליבוש טוב. לפעמים היה יורד שלג, כמה ימים לא היינו יוצאים מהבית. היה, עד שאחרי כמה שנים התקדם, הכל נהיה בסדר, כבר הלך. ובית ספר ליהודים, כלומר, משהו שילדים ילמדו תורה, שהבנות ילמדו. היה בית ספר, רק היו מקבלים את הבנים ללמד אותם תורה. כן. אז יום אחד ברחוב שלנו, האחים שלי הלכו, אני גם הלכתי איתם. אולי הוא לא יכיר אותי. התחפשת לבן? לא, לבשתי שמלה, וכך הלכתי, התקפלתי וישבתי בין שתי האחים. באיזה גיל? בגיל 5-6, משהו כזה. ומה עשו? תפסו אותך? אז לא. אז זה, המורה היה פעם, איך הוא מלמד? תגיד א', היו אומרים א', אחרי א', מה בא? תגיד ב', אחרי ב', מה בא? ג', ככה היו מלמדים. הוא מלמד, אחרי קצר, הם היו מביא ספר והיה אומר תכתבו ככה וככה וככה, עד שפתחו בית ספר. אבל זה היה רק לבנים, את אומרת. רק לבנים. אבל את היית, הצלחת להיכנס. עכשיו, היה שעת הפסקה ללכת לשירותים. אני גם הלכתי לשירותים. אני לא יכולה לעמוד כמו שהם. ישבתי. אז הבנים באו הלשינו אליי, שהיא בת, היא לא בת. ומה עשו? אחר כך המורה בא, המורה היה פה עד לפני כמה שנים. בא, אמר, תפתחי את היד שלך. פתחתי את היד, היו מרביצים עם מקל. היא נתנה לי 2 מקלות פה, עד היום אני כואב את הראש. עד היום אני זוכרת את הכאב. ככה היו מחנכים ילדים. אז זהו, יותר לא הלכת לבית ספר שם? לא, רק באתי לפה, הלכתי לשיעור ערב, למדתי קצת עברית. בארץ. בארץ. וואו. וכששיחקתם בשכונה, ברחוב, בשכונה, במה שיחקתם גם רק עם ילדים יהודים? לא. או רק גם עם מוסלמים? לא, היה לה, כל היהודים היו באזור אחד, לא היו מעורבים יהודים גויים, הם היו באזור אחר, למשל אנחנו היינו פה בחולון, כל החולון היו יהודים, הגויים היו למשל בתל אביב. אז סליחה, היינו מסתדרים. ותגידי, בבתי כנסת בטח היו לכם? היה לנו על יד הבית 3 בתי כנסת מלאים. את היית הולכת גם לבית כנסת לפעמים? כן, היו לוקחים לשמוע את הדרשה, היה מסוים. בבוקר לא היינו אוכלים, אחר הצהריים. ומה בבית כנסת? היו גם, את אומרת, שיעורי תורה, גם לנשים? לא, אנשים היו הולכים עם זה, אבל בערב היו הולכים
אז אני מספר, עכשיו אני ונכדה של הרב פה במועדון. אז אנשים שגדלת איתם באספהאן נמצאים גם פה כן, בשכונה? כן. וואו, יפה. תגיד, בבית הכנסת היו עושים גם, בוא נאמר, חתונות, איפה היו עושים? חתונות? שמישהו היה מתחתן, איפה לא, חתונות? חתונה היה לוקח חודש, איזה חתונות. 7 ימים בשביל הפנים, 7 ימים לחתונה, איזה חתונה. לא 2-3 חתונה. את זוכרת איזה חתונה שתספרי לנו עליה? כן? של מי? זה דודה אולי. חתונה? מה זה חתונה? היו באים אמא של החתן ואמא של הכלה, יושבים, אומרים באיזה יום נלך לבית המרחץ. ללכת לבית המרחץ, היו יום הזה ויום הזה, והיו מכינים פיילה כזה חינה. שמים בבית מרקחת, לא כמו שפה עושים למשל חינה ושטויות. היו הולכים יום אחד, מהבוקר עד הצהריים, מתרחצים, שמים חינה, יושבים, מביאים גלידה לאכול, מביאים אבטיח לאכול, כל דבר בעונה שלו. היו מביאים לאכול. ובערב היו יוצאים, כל אחד הולך הביתה. עכשיו מחכים, עם יום ראשון, שני, שלישי, מחכים, מתי קודם כל היו חושבים על זה, שכלה לא יהיה לה מחסור. אז היו הולכים לבית המרחץ עם החינה, עם הזה. למקווה. לא, למקווה לבד. אחר כך מקווה גם כן היו עושים דברים טובים, הולכים איזה 5 שעות במקווה, שרים, רוקדים, משמח את הכלה, הולכים למקווה, זה מקום אחר וזה מקום אחר. היו מקווה ועד החתונה. היו חוזרים, בערב היה חתונה בבתים. היה בערב, היה שכנים, לא היו כיסאות, לא היו חד פעמי. כל מי שהיה לו כסף היה מביא מופה הביתה. מה היה מביא מה? מופה זה שעושה לחם. כן. עשה לחם עם כמה שקים קמח, אז היו עושים לחם. ועושים מפה לרצפה, יושבים כולם, יושבים. ומביאים לחם כזה יבש, ואת האוכל... למה יבש? לחם טוב, יבש, שיהיה יבש, שהאופים, לא יודעת איך להסביר בעברית, במיוחד עושים יבש, במקום צלחת לשים את הדג על הלחם. אוקיי. אז היו עושים סק, כן. על הלחם יושבים, אוכלים, שותים הרבה יין. היין שעושים בבית. רק אם היו עושים בבית היו שותים, לא היו קונים מבחוץ. ממתקים לא היה. שממתקים גויים היו עושים, יהודים לא היו אוכלים. איזה עוגות היו עושים. רק אנחנו ילדים, בתור ילדים, היינו מריחים ואמא אומרת יאללה, יאללה, מהר, מהר הביתה. שלא נאכל של הזה. אבל לא הכינו עוגות יהודים? לא, דברים כאלה לא. למה לא היה? לא היו עושים, לא היו מבינים איפה את יודעת. גם בחתונות? גם בחתונות לא היה, רק היה סוכריות מיוחד שהיו קונים. היו סלחה מיוחד שהיו קונים, שהיו מכירים מי שזה שעושה, היו אומרים לו, תראה, יש לנו חתונה, ורוצים כמה קילו סוכריות שיהיה נקי וטוב. והחתונה היו גברים בנפרד, נשים בנפרד, או שמעורבב כולם? לא חשוב, היו אומרים גברים ישבו פה ואנשים ישבו פה. לא כמו פה שיהיה כל כך מחזיקים. והיה גם תזמורת, היו מישהו שמנגן? היו נשים, היו מדברים, היו עושים מצגות. בחתונה? כן, אנשים ביניהם.
זה היה באיזה שעות היו עושים את החתונה? בצהריים? לא, למה? קמו פה. קמו בשעות הערב. שבת חתונה. את לא יודעת מה שהיה שבת חתונה. שבת חתן כאילו? שבת חתן, כן. שבת חתן, כל אחד שהיה מזמין, היו עושים כזה קערה כזה מסוכריות. היו קוראים כזה נבט. את יודעת מה זה נבט? לא. סוכרים האלה שכמו זכוכית. סוכריה שקופה? שקופה כזה, לא סוכר, קוראים לזה נבט. שותים את זה כאבי בטן עם התה. אולי כמו קוביות סוכר? כמו קוביות סוכר. הוא יותר שקוף. קוראים בפרסי נבט. סוכר נבט, גם פה קוראים. סוכר נבט. סוכר נבט. היו עושים קערה כזו, בצורה קערה, וממלאים את זה דברים ומתנות בפנים, ושבת חתן לוקחים. והיה לבוש מיוחד לחתונות? הייתם מתלבשים כן. מה היה? שמלות, כל אחת לפי הכוח שלו, משהו חדש. יש לך אולי תמונות מזה? אני באתי לפה עם 5 קילו בגדים. מה, בגדים? 5 קילו בגדים. כשהיינו במחנה פליטים, היה עלייה מעיראק. אז מישהו בא לבד. מישהו שרצו להרוג אותו, הוא ברח, בא בחצות. אז הוא היה לבד וחמתי לא היה לה בעל, והוא לא היה לו אישה וילדים. אז עשו לנו משפחה. לא היה לנו פספורט, לא היה לנו כלום, הוא בא למשפחה שלנו, הוא גם הביא איתו, היה לו חנות זהב בעיראק, הוא הביא איתו המון זהב, עטף באיזה שטיחים, שם תחת לבגדים בגב שלו, והוא הביא. הוא ברח מעיראק אליכם? כן, הוא ברח מעיראק לפרס. פרס באו למחנה פליטים, שיקחו אותו לארץ, אז בחצות הלילה הכינו אותנו, אמרו, מה שיש לכם? לי היה כמה בגדים, אספתי ובעלי אותו דבר, ואמרו לנו, במשאית, אמרו לנו, מי שבא ביקורת, אתם לא מדברים פרסי, כאילו שאתם עיראקים. רק הוא מדבר שהוא עיראקי. תכף נגיע לזה. תכף נגיע לעלייה. אני חוזרת אחורה בזמן, למקום שבו גדלת, היו לכם רבנים שמה? כן. שהיה להם השפעה על הקהילה? רבנים. היו מתייעצים איתם? היו מתייעצים, מה זה? פה יש משהו, הולכים לעורך דין, נכון? היו בתי דין של יהודים? כמו בית רגע, המשפט? מסבירה לך. פה למשל יש לנו מה לעשות, הולכים לעורך דין. שמה האימהות היו הולכים לרבנים, למשל. אני רוצה ללוות ממך כסף, או שאת תלווי ממני כסף או משהו, מה הולכים? אני ואת וכסף. הולכים אצל הרב ואומרים, תראה, אני נותנת לך את הכסף הזה, אתה תספור ותראה, תיתן לגברת הזה. אז הוא סופר ונותן לך. הוא אומר, גברת, מתי מחזירה את הכסף? אתה נותנת לו תאריך מסוים. אז בתאריך המסוים שאת אמרת, מביא את הכסף, נותן לו, והוא קורא לי ונותן לי בחזרה את הכסף. ככה זה היה. מסודר. זה היה היה לארגון הזה איזה שם מיוחד לכל הדבר הזה שמארגנים את הכספים? לא, אולי מישהו יש לה כסף, מישהו רוצה כסף בריבית כמה זמן. רוצה מישהו לחתן בן בית, משהו אולי רוצה. אז יודעים שהגברת הזה, האיש הזה, הוא נותן כסף לריבית. כמו שהולכים לבנק מעלבים. כן, כמו גמ"ח. כן. בעצם. ובר מצוות, בת מצווה, בר מצווה היו חוגגים?
לא, אני לא זוכרת, בשנים שהייתי שם היה בר מצווה ובר מצווה. רק אני זוכרת שאני גדלתי, לקחו אותי להמדן. למה? המדן, איפה אסתר מרדכי. לקבר של אסתר ומרדכי. כן. יפה. כן. זה היה רחוק? באוטובוס נסענו, לא יודעת. יפה. שם אני אכלתי לחם לבש, לחם דק וגבינה עד היום הטעם בפה. מעניין. והיה לכם שם חג מיוחד של העדה שלכם? חוץ מהחגים שאנחנו מכירים פה, היה לכם איזה משהו מיוחד, ראש חודש, משהו מיוחד של העדה? ראש חודש היה של האלה שהולכים לבית כנסת. אמא שלי מדליקי נרות, ולא היו מבינים כל כך מה זה, אבל היא ידעה. היה לזה שם מיוחד לאירוע הזה בראש חודש? אמא שלי, את המפה של השולחן קוראים סופרה, וזה סביב לשולחן שלה כתבה את כל ברכת המזון. היא רקמה. וואו, יש לך את זה במקרה? לא, כיסתי לה. אני אין לי שום דבר, שום דבר. מאוד מיוחד. היא הביאה זה, אבא שלה בזמנו לקח אותה, מה שהיו נותנים נידוניה, מכתש הווה קוראים לזה, שאימא שלי לפני המחזור, שיהיה כשר שדופקים בשר. כי לא היה מכונת... מה זה? זה מכתש? מכתש זה הוויין כזה, היו פעם טוחנים בשר, גם פה יש. היה לי לפני כמה זמן, נתתי לבן שלי. היו טוחנים, לא היו טוחנים את זה, קוראים לזה הוויין. הוויין כזה. אז אבא שלה לקח אותה לאיפה שעושים מציקה ושם חתיכות זהב. שרואים מרחוק ככה מבריק טיפות. אבל מה, לקחו כבר דור שני, שלישי. זה לקחה את זה. ואת זוכרת גם... ואת הכתובה שלהם היה כתוב עם אותיות זהב. של ההורים שלך? יפה. זה גיסתי לקחה את הכל, עשתה מסגרת. אצלה. ואת זוכרת אם בבית שלך, שגדלת בו, ההורים דיברו על ארץ ישראל, שרוצים לעלות לארץ ישראל? כן, היו נשים שהיו באים לארץ וחוזרים, אז היינו הולכים לבקר. גם משפחה של אמא שלי בה, אני זוכרת בה, היה שבת, הוא הביא טופי מהארץ. כל אחד שהיה הולך לבקר היה אומר את זה מארץ ישראל, טופי. אז נתנו טופי אחד לאמא שלי, אמא שלי נתנה כל אחד טיפה בפה. והאנשים האלה, מה, הם היו נשים שגם גדלו באיראן, הלכו לארץ ישראל וחזרו? חזרו להיות האג'. מה זה? האג'. מה זה האג'? רב, הוא הלך לירושלים וחזר, הוא נהיה רב גדול. איך קראו לזה? האג' קראו לזה? האג'י. האג'י. למשל היו אומרים, האג'י עליזה, האג'י, איך קוראים לו? גם לבנות היו קוראים האג'י? כן, האג' חנום, איך קוראים לו? איך קוראים לך? גיא. יאיר? ג' י' גיא. גיא, האג'י גיא. אז אנחנו סופר האג'י. כן, האג'. ודיברו על לעלות לארץ ישראל ולגור ממש בארץ ישראל? חשבו על זה כבר? היו אומרים, אמא שלי למשל, כל שבת שהייתה צריכה, כל יום שישי, שהייתה צריכה להכין את המאכל של השבת, אז היא הייתה אומרת, בזכות אלה שבירושלים, אני הולך לעשות את האוכל הזה. אמא שלך אישה מיוחדת כבר, כן. ממש שומעים לזה.
וכשקמה מדינת ישראל, את זוכרת שהודיעו לכם, אתם ידעתם שקמה מדינת ישראל ב-1948. דיברו על זה בקהילה? היו מדברים בזהות, אמא שלי כתבה לי מכתב פעם. אני יודעת שאת לא אוכלת כלום שם, מה שאני אוכלת, אנחנו אומרים אלוהים יביא את הכוח בשבילכם. היינו אומרים, כן, היו מדברים שאין, היו אומרים אין שטיח לעבוד, למה בפרס חייב להיות כל החדר מלא שטיח, כמו בטורקים, את רואה את הטורקים? לנקות, רצפה, הולכים ככה, משכנים את הנוער, זה, היו מביאים נוער, צעירים. רגע, אמא שלך לא עלתה איתך לישראל? לא. אני באתי ב-51, אלה באו משנת 70. ואמא שלך עלתה לארץ? כן. היא עלתה בסוף. הם פה, הם שתיהם נפטרו פה. תכף נגיע לזה, אז תגידי, כשהודיעו על ישראל שקמה מדינה, אתם הרגשתם שיש שינוי ביחס של המוסלמים מסביב, בכל זאת, כן? היה שינוי ביחס אליכם, היה איזו אלימות מסוימת כלפי יהודים? יהודים וערבים ודברים האלה לא ידענו. רק במלחמת סיני, אנחנו הרגשנו שזה, אני לא הייתי גרה פה, אני הייתי גרה ברעננה. בישראל. ברעננה, הכדור הראשון, איך אומרים? הזעקה הראשון שהיה מקצה חדר קפצתי מהפחד. עכשיו אני אני לא מפחדת. מהאזעקות ומהאלה לא מפחדת. עכשיו אומרים יש הפסקת אש, נראה מחר מה יהיה. ואנחנו ממשיכים, חוזרים ככה לאיראן, כרגע לאספהאן עדיין. את זוכרת שגם כשהיו נפטרים אנשים, הלוויות, היה הלוויות, היה משהו כמו חברת קדישה, כזה כמו שהיה? מסודר? היה ארגז כזה, היינו מפחדים, היה ארגז מעץ, היה מקום מסוים שהיה, אז היו נשים שמטפלים בזה, היו הולכים קוראים להם, היו באים, שמים, עוטפים, והולכים למחנה פליטים. שם במחנה פליטים היה זה, בית המרחץ שלהם. רוחצים אותם וקוברים. מזכירה הרבה את המחנה פליטים, ואני רציתי להגיע לזה. מה זה מחנה פליטים הזה? מה זה? למה הכוונה? מחנה פליטים זה מקום ענק, מפה עד תל אביב, חצי היה של המתים כבירה בית קברות, כמו שפה חולון. חצי היה בית קברות, ההמשך היה סגרו, אמרו מי שרוצה להיכנס לישראל, להיכנס פה. היינו פליטים. היו חתיכה לחם, היו מביאים לנו לאכול. רגע, שאתם גרתם באספהאן, נכון? כן. לא הייתם במחנה פליטים באספהאן. לא, בטהרן. ואחר כך רציתם לעלות לארץ. כן. אז עברתם לטהרן, באיזה שנה זה היה שעברתם מאספהאן לטהרן? אני לבד וההורים היו לבד. ההורים היו באספהאן עד שהגיעו לארץ. אחר כך היה להם כל אחד מהבית שלו, אחר כך היה משם מקום מסוים שאמרו אתם נוסעים עם פספורט, עם הכל. מהבית באו לארץ. וכשאת עזבת את אספהאן והגעת לטהרן, שם הכרת את בעלך, נכון? והוא גם כן ברח מקודם סיפרת. כן. ואתם הכרתם ממש אנשים מישראל שעסקו בציונות? עשו לכם גם פעילויות שם? לימדו אתכם שירים בעברית? כן, מה עשו שם? קולות בלבה.
לימדו אתכם את התקווה עוד בטהרן. כן. זה מה שהיה, היו אוספים, אומרים צעירים שיבואו. אז היינו הולכים שמה, והיה אומרים כל עוד בעלי מה, והיינו שלום, דברים פשוטים שקולטים. יפה. כמה זמן הייתם בהמתנה מרגע שעזבת את איספהאן ועד שעלית לישראל? כמה זמן עבר? בטהרן שאת היית. כשהייתי בטהרן, כמה זמן זה? אחותי היא התחתנה באיספהאן גם, ובאה לטהרן. היא ילדה. תמיד היו שולחים את האחות הקטנה אלך לעזור לאחות הגדולה. אז הלכתי לעזור לו, אז כבר נשארתי אצלה. בטהרן. בגלל זה בעצם עבר. כן, בזה עברתי. אז היה לי פעם חבר כורדי, אהבתי אותו. כורדי יהודי או? לא, יהודי. לא יהודי? יהודי. זה היה משפחה של בעל אחותי. כורדיסטן, למה? כורדיסטן יש הרבה, אזרבייג'אן. לא רחוק, אבל ככה. גם לא כורדים דתיים. כן. ותגידי, את זוכרת איזה משפטים מיוחדים, אמרת כמה, איזה ברכה מיוחדת בפרסית, שתגידי לנו עכשיו? שמה אני אגיד? משהו. ברכה שבדרך כלל אומרים לבן אדם שרוצים לברך אותו. לא, ואת אומרת, שיהיה בריא ויבוא בשלום. תגידי את זה בשפה. בשפה? היו אומרים את זה? תגידי. את בסוף? כן, נגיד שמישהו יוצא מהבית והולך, אז... בסדר, خوشحال شدم که اومدی همیشه بیا. چه میدونم چی بگم. אני בעצמי כבר לא מדברת, שכחתי. ותגידי, את זוכרת עזיזה. את הקשר שלכם, של היהודים, עם השלטון של פרס? כן. איזה קשר היה? היה בסדר, לא היו מפריעים. משטרה וכל האנשים שמייצגים את השלטון של הפרסים, הסתדרתם איתם? כן, לא היה לנו, אני כמה שהייתי לא ראיתי זה, רק בכמה שנים האחרונות היו פריצות ואלה גנבים, פושעים וזה, אז השח הציע שב-11 בלילה אף אחד לא יוצא, את 11 בלילה. ב-11 בלילה מי שהיה יוצא ברחוב הוא היה גנב. אז היינו יודעים שב-11 בלילה אף אחד לא יהיה. אז אם היה אח שלי מאוחר או אבא שלי בא מאוחר וזה היינו דואגים. למה לא באו הביתה? למה שלא היה קורה שם? אז היו דווקא עושים את זה נגד יהודים את הפריצות? לא, נגד יהודים. פעם אחת אני ובעלי היינו בחתונה, אז גם אנחנו היינו טריים בחתונה, אז ישבו, שתו, אכלו, וזהו היה קצת שיכור. הוא ואח שלו, משפחה שלו, אחי ואחי, היינו ביחד, אז בא הפוליס ותפס. והפוליס היו אומרים אג'אן, פוליס בא תפס. אז בעלי אמר, וחוץ מזה, מה שמביאים על השולחן, סלחת, למשל פירות, פסוחים, וזה לא היו עוזבים והולכים. כל משפחה ביחד, אכלתם, לא אכלתם, שמים בכיסים. תיקחו, תאכלו מחר. אז הפסוחים בעלי שם בכיס. הוא אמר, תראה, אני הייתי בחתונה, בוא תיקח. הפוליס הכניס את היד בפנים, לקח קצת, אמר, טוב, לך הביתה. מהר לך הביתה. אז הוא שחרר אותו, טוב, יפה. ואת זוכרת, אבל בכל זאת היו זה רדיפות נגד יהודים, שם זכור לך? היו פעם אחת, אני זוכרת, בתשעה באב היו הולכים בלי נעליים, יחפים,
לא יודעת, עד הצהריים, עד שילכו לבית כנסת ולחזור, וזה, אני לא הייתי כל כך גדולה, אבל אני זוכרת שאבא שלי בא הביתה, כף הרגל שלו היה פצוע וזה, אמרו מה קרה? אז אמרו שהגויים באו שפכו, זה קוצים. אבל זה הגיע ואמרו לו, מישהו אחר שהיו עוד יותר שונאים, דפקו, לא הביאו קוצים, דפקו זכוכיות ושפכו. אז אמרו, כשכבר יצא, אמרו, אם זה ככה, אף אחד לא ילך יחף. היו איזה דברים שהיו עושים. אמא שלי הייתה לוקחת אוכל לאבא שלי בצהריים, המקום העבודה שיוכל. אז היה מקום, והם היו עם מטפחות על הראש, עם צנצל. לא היו הולכים ככה, אפילו לנו היו מלבישים מטפחת על הראש, היינו קטנים. אז הוא בא ללכת, היה באיזה מקום שצריך עם גג, יש לעבור. מה עשו? הלכו חרבנו ומאחור, עד שאמא שלי עברה, שפכו לה על הראש. זה גויים. גויים. כן. אז אמא שלי הולכת לבעל החנות. אומרת, תגידי, אתה בלמי מאמי, חזרת עבאס? יעני מנהיג שלהם. הוא צריך לזרוק את זה אם היו זרוקים. את נשבעת איתה באימם שלהם. הוא אומר, למה גבירת, למה את נשבעת באימם שלי? הוא אומר, אז מה אני עשית? למה הוא שפך לי על הראש? למה אני צריך לזרוק את האוכל של בעלי עכשיו שאין לו מה לאכול? ככה גם היה. ותגיד שאתם עזבתם, בעצם עזבתם כי... למה בעצם עזבתם את איראן? למה עזבנו? עזבתם, כן, למה? למה כל העולם עזבו את העיר שלהם ובאו לארץ? ולמה? כי רציתם לעלות או ש... כי לא, רצינו להיות בישראל. וזה היה משהו ש... זאת אומרת, למרות שחייתם טוב עם הערבים בסך הכל. בסך הכל. כמה מקרים... כן, יש עוד אנשים בספרד. יש עוד אפילו... עדיין היום? כן, כן. כן, יש. תגיד, אתם... שם אספהאן, עיר הכי יפה, עיר עתיקה, הרבה זה. אפילו יותר יפה מירושלים. איזה, אבל... ותגיד, הבתים שלכם, הבתי כנסת, רוב היהודים עזבו. אז מה עשו עם הבתים? הצלחתם למכור אותם או שפשוט? לא. שמעתי על הבתי כנסת, היה לנו בתי כנסת שלוש אחד על יד השני. אחד היו כתוב, יש את השם של הבית כנסת בכתב זהב. הכל. עכשיו פה שמעתי אחרי כמה שנים שעשו רפת. רפת. עשו רפת. והבית שאנחנו היינו גרים, אומרים שעשו כביש. סבא שלי, שהיה חי, כתב בבית הזה בגינה, עץ תותים. תות לבן ותות שחור. אמא שלי כל שנה הייתה עושה גיזום. מהעץ הזה הייתה מבשלת. ותגידי שהבית שלכם, אתם מכרתם אותו או אני לא יודעת מה שהם עשו. וכשעליתם לארץ, איך עליתם במטוס? איפה? כשעליתם מאיראן לישראל, הגעתם במטוס? בטח, אז מה, עם חמור? שעלו ברגל, תתפלא. כן, כן. יש שגם באו ברגל בחמור. ברגל במשאיות. את זוכרת את הלילה הראשון שלך בישראל? איפה הייתם? דבר אחד אני לא סיפרתי לך, של העיראקי.
רק כשבא עם הזהב, אבל הוא הלביש לנו מפה עד פה כאלה. זה שלי, זה לא שלו. טבעות, זה לי, לכל המשפחה. הוא הביא לכם זהב? הוא הרוויח, רצה להביא, תקף גומרים. כן. למה נהיה כבר 7 נהיה. כן, זה מעניין. אז עד המטוס, כשנכנסנו למטוס הוא התחיל להוריד. הכל. אתם הייתם ותגידי שהגעתם לארץ, את הגעת עם בעלך, למדתם עברית פה, דיברתם גם בבית בפרסית או כבר התחלתם לדבר ביניכם עברית? אנחנו גם דיברנו, אני אגיד לך את האמת, את השפה שלנו כבר שכחנו, אבל שלא רצינו לחבות מהילדים, שלא יבינו מה אנחנו מדברים, היינו מדברים בספרדית. כמו שפה מדברים באנגלית, דיברנו באנגלית. המשכתם לאכול פה גם אוכל פרסי בבית בארץ? כן, בטח, עד היום מבשלים אותו. ואיך ראית את עצמך כשהגעת לארץ בשנים הראשונות? את ראית את עצמך כישראלית כבר, או עדיין מהגרת? כשבאנו לקחו אותנו לשער העלייה, בחיפה, על יד הים. 7 היינו שמה. 7 הייתי שמה, וזה היה התחלת הרעיון שלי, לידה ראשונה. אני לא מרגישה, אני לא יודעת איפה, אני רוצה חתיכה בצל אין, אני רוצה חתיכה בלפון אין. כל היום במיטה, כל היום. אחרי 7 לקחו אותנו למעברת בני ציון. לקחו אותנו על איזה הר, נתנו אוהל, תקימו אוהל, תגורו. גרנו. כמה זמן גרתם באוהל? איזה שנה. ואחר כך עברתם לבית? לא, אחר כך עשו לנו צריף פחים. כמה זמן גרתם בצריף פחים? שם גרנו גם איזה 3 שנים. כבר היה לי יותר מ3 שנים. היה לי 3 ילדים שם. ככה, אחר כך קניתי דירה בזה, ברעננה, דירות של ערבים שהיו גרים. דירות, אחר כך באנו פה, קנינו מגרש ב1,000 לירות. אז עליזה, קודם כל תודה רבה על השיתוף, הלוואי ויכולנו לדבר, צריכים לנסוע לעוד מישהי. את רוצה נדבר עד הבוקר. כי יש עוד מישהי שאנחנו צריכים לבוא אליה. כן, מי זה? בבת ים, לא פה. אני רק רוצה להגיד שאת עכשיו, את יודעת, השתתפת בפרויקט של קשר רב דורי. וסיפרת את הסיפור שלך לדורות הבאים. איזה מסר היית רוצה להעביר לדור הבא מהניסיון החיים שלך? לדור הבא. התחלה זה יהיה קשה. כמו שאני באתי, לא היה לי בגד, לאט לאט, צריך להיות טוב, צריך עם הבעל להיות טוב, צריך לדעת איך לעבוד, איך להרוויח כסף, כמו שאני הייתי בהיריון, הלכתי, הוצאתי תפוחי אדמה כמו חתולים, בשביל להרוויח 5 שקל. אז מזה צריכים להסתדר, צריכים לבזבז, אז מגיעים הכל. אני לא היה לי כלום, לא מההורים, לא מהנידוני על זה, ברוך השם הגעתי, גידלתי 5 ילדים, 4 בנות ובן, כולם מסודרים, כולם עזרו להם, הגעתי לבית הזה, הבית למטה שלי, הבית הזה שלי, היה לי אוטו חדש, היה לי הכל, עד שהסתדרנו, אבל בעלי הלך לעולמו. אני מאחלת לכל הצעירים שיצליחו ויהיה להם טוב. ואם אישה בסדר, אם אישה בסדר וחוסכת והראש שלו לא בחוץ, הכל יהיה. הנה, אני יש לי עכשיו הכל, אבל מה? אני נשארתי לבד. 12 נכדים, 21 נינים. מעולה. נינים. מספיק?
וואו. יש לי נינה בת אחרי הצבא, היא רוצה לבוא לגור אצלי. למה לא?